יש לפעמים אנשים ששגרת החיים שלהם היא סניף של בית משוגעים. הרבה מקומות התורה זה סוגי עבודות שהלחץ באוויר של העבודה. כי תראה את האדם בעבודה ובבית זה שתי בני אדם. בעבודה הוא יכול להיות חיה חברתית, אחרת הוא לא ישרוד. בבית תראה פתאום האדם נינוח ורגוע ושלב. והקצנה הזאת היא הקצנה קשה. אדם יום אחד שואל את עצמו, זה נכון? אולי לא נכון. אולי נכון לעשות חישוב מסלול מחדש. גם בווייז יש לנו הרבה פעמים חישוב מסלול מחדש, לא? אז מה הבעיה? ואם השקענו הרבה שנים, בסדר, לפחות יתר השנים נשקיע במקום אחר. ולפעמים זה שווה שיקול דעת. כי כשאדם נכשל בניסיונות, מגיע לבעיות קשות. לכן גם שיש תקופות לחוצות בעולם, אף פעם אסור להורים להיות לחוצים. לחץ של הורים זה לא לחץ של אדם אחד, זה לחץ באוויר של כל הבית, זה לחץ בנפשות של הבית. אף פעם אבא ואמא אסור להיות בלחץ, אף פעם. לא אמרתי להיות שעננים, לא אמרתי להיות אדישים, אבל אף פעם אסור להיות בלחץ. הנזקים שהלחץ עושה זה לפעמים לא יתואר. אני ראיתי בתים שבנות גדלו עקרות, והשתנו מסדרי בראשית. אפילו דרך נשים נעקרה מהם בגיל של נערות, שזה לא הגיוני, ואני יודע שזה תולדה רק של לחץ. גמרא מפורשת חרדה, מסלקת הדמים. אז מה העבודה איתם? צריך דווקא איתם לרפות, לשחרר את הלחץ. שהורים לא יודעים לשחרר לחץ הזה. זה בא ידי ביטוי, יכול להתנקם במחירים קשים מאוד, מחירים לפעמים אפילו כבדים מאוד. זה דבר מאוד עדין. ואם אדם זוכה, כן להיות נקי וטהור, זה יביא אותו למקום נעלה מאוד. הנה עכשיו תקופה כמו עכשיו, תקופה של מלחמה. לפני 2 היה קורונה. מה חסר אתגרים בעולם? כל הזמן יש אתגרים בעולם, כל הזמן יש ניסיונות. אבל מי יציל את האדם כל מיני מרעין-בישין? זה רק העמידה האיתנה מול כל המצבים. תראו, אומרים שבתקופת הקורונה, לא קראו זה מחילה בקלות. לא קרה להם כלום. כל מי שפחד מהקורונה קיבל אותה. ככל שהוא פחד ממנה יותר, קיבל אותה יותר קשה. יש אנשים שעד היום סובלים מזה. למה? כי החרדה עוקרת כל חלק טוב בנפש. היא עוקרת את הקרקע שהנפש רוכבת עליה, יושבת עליה. אי אפשר לשמוט קרקע מתחת הרגליים של האדם, אם לא תעמוד יציב. כדי שיעמוד יציב הוא חייב קרקע יציבה. וכמו שקרקע יציבה היא בסיס ליציבות של אדם, גם המציאות של האדם חייבת להיות ככה.